שלום יוטיוב, היום אני אלמד אתכם איך להוריד את התוכנה קלינר. קודם כל צריך להיכנס לגוגל, ודרך הגוגל אתם כותבים קלינר דאונלוד. לוחצים על הראשון, פה רשום download.com. זה התוכנה הטובה ביותר שאפשר להוריד את הקלינר. לוחצים על download.com. אחרי שלחצתם זה התוכנה שהופיע. זה האתר, סליחה. זה האתר שהופיע. לוחצים download now. זה ההורדה יורדת אוטומטית, אבל לפני שהיא יורדת זה שואל איפה אתה רוצה לשמור. הנה. פה זה עכשיו ישאל אותי איפה אני רוצה לשמור. אני אשמור איפה שאני רוצה. אני עושה save. אם זה לא יורד לכם, אז תלחצו פה וזה יעשה לכם. אני אבטל את זה כי יש לי את זה כבר. אז בקצרה אני אגיד לכם מה זה התוכנה קלינר. זה פשוט מוחק את כל מה שהמחשב לא צריך, כל הזבל, קבצי אינטרנט זמניים, היסטוריה, סל מחזור, תפריט התחלה, את כל מה שנמצא פה. לפעמים יש פה אנשים שיש להם המון דברים בצד, אז זה מוחק את זה. זה פשוט מנקה את המחשב ועושה אותו יותר מהיר. זה מה שטוב בתוכנה הזאת. אז לוחצים אחרי פה אתה לוחץ V על מה אתה רוצה פשוט שזה ימחק. אתה עושה פן ניקוי וזה פשוט מוחק לך את כל מה שאתה תביא. זה לא מוחק לא שירים, לא סרטים, לא עבודות, לא כלום, רק את מה שהמחשב צריך למחוק. אז אחרי שזה מסתיים לרדת, אתם לוחצים פה, אני ביטלתי את זה, ועושים next עד שזה יסתיים, ואז יופיע לכם הסימן הזה. זה התוכנה, תזכרו את התמונה. אני אתן קישור לאתר, ואני אתן את השם של הסקייפ שלי מתחת לסרטון, את האימייל שלי, ואם מישהו צריך עזרה שיכתוב לי בתגובה מה הוא צריך, או שיוסיף אותי לסקייפ. מקווה שעזרתי.